מזל טוב, יש לך סרטן. מה? אומייגאד, אומייגאד, העיניים שלי, מה קורה כאן? לרגע חשבתי שהיא סובלת מאיזושהי מחלה, ואור הפנים שלה מתקלף. היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? עכשיו, אני אראה לכם כישלונות עיצוב הכי מצחיקים מהאינטרנט. כישלונות קוראים שבטוח ישפרו לכם את מצב הרוח. ולפני הכל, אני מזמינה אתכם להיכנס לערוץ הראשי שלי. כאן, בסרטון הזה, אני בודקת את הטריקים הכי ויראליים מטיק טוק. ממליצה לכם לראות את הסרטון ולהירשם לערוץ אם אתם עוד לא רשומים. גם לערוץ הראשי שלי וגם לערוץ הזה, וגם להפעיל פעמון. נרשמתם? שמתם לייק? יאללה, בואו נתחיל. רק תדמיינו, הלכתם לחנות, ראיתם שם קופסה עם ביצי שוקולד, קניתם אותה, הבאתם הביתה, פתחתם, וזה מה שראיתם. ברצינות, מי חושב שזה נראה כמו ביצים? כי אני רואה כאן משהו אחר. ויואו, רציתם לאכול ביצי שוקולד, אבל בסוף תאכלו סוכריות שנראות כמו קאקי. מי היה מעצב הזה? מה, הוא לא ראה את מה שהוא הכין? למה היה אי אפשר לעשות סוכריות בצורה אחרת? או לפחות בצבעים אחרים? ככה שזה יהיו ביצי שוקולד בציפוי צבעוני. כמו M&M's. וואי, התמונה הראשונה הזאת פשוט הרגה אותי. לא ציפיתי לדבר הזה על ההתחלה. מבצע חם! תקנו 3 דברים ותקבלו רק 2! וואי, זה שווה! אנשי מכירות בחנות הזאת יודעים איך מרוויחים יותר כסף. אגב, ראיתם את הסרטון הזה? על איך עובדים עלינו בחנויות? אם עוד לא, ממש ממליצה לכם לצפות בו. הוא גם ממש מעניין, וגם תדעו איך לחסוך יותר כסף. ואתם יודעים מה הכי מוזר כאן? שלא רק מי שעשה את הפוסטר לא שם לב שהוא טעה, גם מי שהדפיס אותו ומי ששם אותו לכאן, אף אחד מהם לא חשב שמשהו לא בסדר כאן. אחרת, איך הדבר הזה יכל לקרות? ותגידו, הייתם נכנסים לחנות הזאת? מה הוא רוקד שם? אומייגאד! וואי, אפילו כואב לי להסתכל על זה. מי שם עמוד שם? למה? ואם כבר שמתם אותו שם, מי חשב שלתלות את הווילון מפסים סגולים זה רעיון טוב? אבל תקשיבו, פעם באמת ראיתי משהו ממש דומה. כאילו, וילון שהיה מסתיר עמוד. וכמעט נכנסתי בו. זה היה במסעדה בחול. ויואו, זה באמת אחד הרעיונות הכי גרועים שאפשר לעשות. לרגע חשבתי שהיא סובלת מאיזושהי מחלה, ואור הפנים שלה מתקלף. אבל לא, זה רק מסכת פנים. וואי, באמת, מי ששם מסכה כזאת חייב לדאוג שאף אחד לא יראה אותו, כי זה נראה מפחיד בטירוף. באמת, אם הייתי רואה מישהו עם מסכה כזאת על הפנים, הייתי מקבלת דום לב. מזל טוב, יש לך סרטן. מה? תראו, כאן באותיות הקטנות מדובר על מזל. נכון, מ-21 ליוני ועד 22 ליולי זה סרטן. אבל הדבר הראשון שחשבתי עליו כשראיתי את זה, הייתה מחלת סרטן. אפילו לרגע חשבתי שזאת חוברת מבית חולים. ממחלקת אונקולוגיה, כאילו, מה לעשות אם יש לכם סרטן? וואי, זה פשוט מזעזע. אומייגאד, אומייגאד, העיניים שלי, מה קורה כאן? מי בנה את זה? וואי, זה נראה כמו אשליה אופטית. ברצינות, אפילו כואב לי להסתכל על זה, אני מתחילה להרגיש בחילה. אני לא צוחקת. זהו, אני סוגרת את התמונה. למה היה אי אפשר לעשות רצפה נורמלית? אולי במציאות זה נראה יותר טוב, למרות שאני בכלל לא בטוחה בזה. בקיצור, אם בקניונים שלנו היו עושים רצפות כאלו, לא הייתי נכנסת לשם בכלל. ובטח לא רק אני. מה זה החייזר הזה? מתי אנשים יבינו שלשים תמונה על חלונות או דלתות זזים זה רעיון גרוע? כי כל הקטע שהתמונה זזה יחד עם הדלת או עם החלון, ובחורה נחמדה הופכת למפלצת מפחידה ומכוערת. וואי, אני אפילו לא יודעת ממה להתחיל. מה דעתכם? מה הדבר הכי הזוי כאן? חלון שקוף בשירותים? כי הנה, כאן ברקע רואים טוב מאוד מה קורה מאחורי החלון. וזאת אומרת שאנשים בחוץ גם יראו מה קורה בחדר שירותים. או מדרגות! תקשיבו, זה נראה כמו עלייה לכס. ובטח מי שיושב עליו זה מלך המעצבים הגרועים בעולם. ושוב פעם יש לי אותה שאלה. למה היה אי אפשר פשוט לעשות חדר שירותים נורמלי? בלי מדרגות. כי אפילו אם האסלה הייתה נמצאת יותר נמוך, החלון לא היה מפריע. ואף אחד שעומד ברחוב לא היה יכול לראות אותך בלי מכנסיים.
ססה לילה. נראה ממש מצחיק, אבל תכלס העיצוב הזה לא גרוע, כי הוא מושך תשומת לב, וזאת בעצם המטרה של כל פרסומת, למשוך תשומת לב ולגרום לכם לחשק להיכנס לחנות. אני לא יודעת אם הם עשו את זה בכוונה, כאילו שמו את זה בצורה כזאת שזה יראה כמו ססה לילה, אבל יצא להם ממש מגניב. אם יש לכם בית עם גינה זה ממש כיף, כי אתם יכולים גם לשבת בגינה ולהעביר זמן בכיף, וגם הרבה אנשים אוהבים לקשט ולעצב גינות שלהם. ומה נראה לכם, מה הדבר הכי יפה שאפשר לשים בגינה? אולי חשבתם שזאת תאורה או מזרקה? בגדול אני מסכימה איתכם, אבל הרעיון הזה הרבה יותר מקורי. באמת, מה יכול להיות יותר יפה, טוב וחמוד מילדים צבעונים שמשתינים? וואי, אני פשוט בשוק, קשה לי להאמין שהדבר הזה קיים במציאות. מה קורה כאן? מי שם אותם לפה? למה הוא חשב שזה יפה? באמת, מה שאני בטוח לא הייתי רוצה לראות בגינה שלי זה פסלים של בנים משתינים, וזה שהם צבעונים רק מוסיף לשיגעון. אגב, הירוק הזה נראה כמו הילד של הלק, והכחול נראה כמו איש כחול. זוכרים בסרטון הזה על אנשים הכי מוזרים בעולם? הראיתי לכם שקיים בן אדם שצבע העור שלו כחול, כחול כמו של ברדסים. אם עוד לא ראיתם את הסרטון, ממליצה לכם עליו. אתם זה מה שאתם אוכלים. ולא, אני לא רוצה להיות לא רימה של סנדוויצ'ים בפסטה, וגם לא רוצה להיראות כמו איש שברח מבית משוגעים ולבש תחפושת מברוקולי ותפוחים. הפוסטר הזה בטח היה אמור לעשות לי מוטיבציה לאכול רק אוכל בריא, אבל אני לא רוצה להיות דומה לאף אחד מהם. כל הכבוד למי שבנה את זה. לעשות פתח ניקוס במקום גבוה? באמת, מי שעשה את זה פשוט גאון. איך היה אפשר להיכשל ככה? המחבד שלא נדבק אליה שום דבר, בטח חוץ מהמדבקה. וואי, אני כל כך שונאת את המדבקות האלו שמדבקים לצלחות ולכוסות, ואי אפשר להוריד אותן בשום דבר חוץ ממסיר שומנים, שיחד עם המדבקה מוריד גם אור מהידיים שלכם. וואי, זה באמת ממש ממש מעצבן. אומייגאד, וואי, וזאת בטח גם העבודה של הבנאי הזה. מהתמונה עם הפתח. מה זה? איך זה? ולמה? ברצינות, אני בלם מהדברים האלו. ומה שהכי מוזר זה שמי שעשה את זה בטח למד, עשה מבחנים, קיבל תעודה, ואיך? איך הוא הצליח לעשות את הדבר הזה? פעם ראיתי משהו דומה. אומייגאד, זה בובות בשוק? אבל הם נראים כמו ילדים מתים שמשום מה תלו אותם לשם. מהצד זה נראה פשוט כמו בסרט אימה. באמת, כשאני מסתכלת על זה, זה עושה לי צמרמורת. כי אני כל פעם לרגע שוכחת שזה בובות, ולא אנשים אמיתיים. אתם רוצים לעשות שירותים ציבוריים שיוכלו להיכנס לשם הרבה אנשים? תעשו אותם בצורה כזאת! בטח, למה לא? כי זה ממש נוח, רואים שזה חוסך מקום, ולא צריך לבזבז כסף על תאים נפרדים. באמת, למה לא לשים את כל האסלות ביחד, צמוד אחת לשנייה, וגם משתנות פה ושם, כדי שאלו שרוצים לעשות רק פיפי לא יחכו בתור. וואי, אני כל פעם חושבת שכבר אי אפשר להפתיע אותי בשום דבר, אבל תמיד יש משהו שאני פשוט לא יודעת איך להגיב לזה, חוץ מלשאול מה קורה כאן. תקשיבו, בחיים לא ראיתי צלחת פחות נוחה מזאתי. איך אפשר לאכול ממנה? וסתכלו, היא גם עמוקה. כאילו אפשר לשים לכאן לא רק סלט, גם מרק. למה לא? אבל גם לאכול סלט מהצלחת הזאת לא כל כך נוח. או זה לא סלט, זה מוקפץ. לא משנה. בקיצור, מי חשב על לעשות חורים בצלחת? למה? למה הוא חשב שזה יהיה טוב? אוקיי, אולי זה באמת נראה ממש מעניין ומקורי, אבל זה לא שימושי בכלל. היי, עוד פרסומת על דלת זזה. רגע, לא. זאת השתקפות. זאת פרסומת וזה מראה. אבל שוב פעם, מה שטוב כאן זה שהפרסומת הזאת מושכת תשומת לב. כי איך אפשר לא לשים לב על האישה הזאת? שהעיניים שלה מסתכלות לכיוונים שונים. וואי, איזה בסה שהם שמו לכאן את הדלת. כי עכשיו אף אחד לא יוכל להתקרב לפח זבל. השאלה, מי כל כך דואג לפחים שלו, שאפילו שם דלת עם מנעול? וכל הקטע שבכל זאת אפשר לעבור כאן דרך החור הזה. אבל מהצד השני, אולי מישהו רצה לחצות את המראה הלא נעים של פחים, ככה שמהצד זה יראה יותר יפה? יכול להיות. או אנחנו כבר מכירים את הקבלן הזה. וואי, זה נראה פשוט כמו פוטושופ. אבל כל הקטע שזה לא. ורק תדמיינו, קניתם חלונות חדשים, הזמנתם מתקין, וכשחזרתם הביתה ראיתם את זה. וואי, זה לא רציני. העבודה הזאת פשוט פסיכית. באמת, איזה כיף שאף פעם לא ראיתי דברים כאלו כאן אצלנו בארץ. אבל אם אתם ראיתם, תצלמו ותשלחו לי תמונה למייל שלי, ואני אכניס אותה לפרק הבא.
מקווה שנהנתם מהסרטון. שימו לייקים ותכתיבו למטה אם אתם רוצים שיעשה עוד סרטון כזה. וגם תירשמו לערוץ הראשי שלי, תצפו בסרטונים האלו, וניפגש בסרטון הבא. ביי!